אהלן חברים, מה המצב? כאן מאיר פיסינגר, והיום אני נמצא כאן עם מומחה בינלאומי בתחום הקריפטו. טסתי עד לצד השני של העולם, אני כאן במשרדים החדשים שלי באוסלו, והיום אנחנו הולכים לדבר איתכם על למה אתם חייבים להיכנס לעולם הקריפטו. So hello Sean, how are you? אהלן חברים! אהלן חברים! So Sean, why people need to get in to the crypto market? Okay, the best way to get into the crypto market, or why you need to get into the crypto market, is because a lot of money is flowing into the crypto market. If you're not benefiting from that, you are losing money. If you have got money on the side and you don't invest it, that is losing money. Also, if you're not making money, you're losing money. So make sure to buy the course so you can benefit from that. And אז חברים, אנחנו מזמינים אתכם ללחוץ ממש כאן ולהצטרף לקורס המטורף שיצרנו לכם ביחד. בהצלחה. בהצלחה.